בזירה המלחמתי, המודיעין של מצב האויב חיוני ביותר לניצחון על המערכה. כמו כן, המודיעין על מצב החקלאי, על מצב האדמה, על מצב הנטרן באדמה, או הפחמן, או החנקן, או הכימיקלים, או טהרת המים, מצב האור, מצב הבקרה, מצריך חיישנים, משוב, להתוודא ששרשרת האוכל תקין והרווחים והתנובה היא אופטימלית. כמו כן, בפעילות היצירתית של האנוש והתפוקה היצירתית של האנוש והיכולת של האנוש להתרצות, להענות, להפיק הנאה ושביעות רצון מסביבתו. הצורך להפעיל חיישנים על המציאות, על התועלת האנושית, על העבודה גם של הממשל, גם של תעשיות. התפוקה יכול להימדד על ידי כל מיני מדדים. המדד החשובה ביותר לאנושות זה מדד השפיות רצון, מהסביבה, מהתועלת, וזה מדד אנושי ייחודי שמותמת לנסיבות האישיות של הפרט ושל כל פרט כלפי חוץ, איך המציאות משרת אותו ספציפית. והמערכה של מדידה לעומת כל פרט לפי נסיבתו, זה הצורה שצריך כהנחת יסוד לכל מסגרת משפטית, כלכלית, מנהלית בחברה נאורה.